דני אבדיה ווושינגטון וויזארד מוסדים משחק נוסף, והפעם משחק קריטי במאבק הפלייאוף פליין שלהם נגד שיקגו, שהייתה ממוקמת משחק וחצי מתחתיה, ועכשיו אחרי ההפסד הזה ממוקמת רק חצי משחק במקום ה-11, במשחק שבו אי אפשר לתת פה או לציין פה אף אחד, אולי למעט גפורד לטובה בוויזארד, שהיו בערב כליה נוראי, וקרדיט גדול צריך לתת להגנה של שיקגו שעשתה עבודה נהדרת ולהוציא את הכדור מהידיים של קוזמה ביל ולהכריח אותם לזריקות מאוד מאוד קשות. ביל וקוזמה ביחד סיימו עם 11 מ-35 מהשדה, שקוזמה 4 מ-18, 1 מ-8 מחוץ לקשת, 4 ריבאונדים, ומה שיותר מטריד אותי זה השלושה אסיסטים שלו, שבמשחקים האחרונים הוא לא מוסר יותר משלושה אסיסטים בשלושת המשחקים האחרונים, ונמצא ברצף לא טוב במשחקים האחרונים. דני עם 27 דקות, 2 מ-5 מהשדה, 1 מ-4 מחוץ לקשת, את הרוב המוחלט של הזריקות שלו הוא לקח מחוץ לקשת, שגם הזריקה היחידה שלו שהיא לא מחוץ לקשת הוא לקח בהתקפה מתפרצת, 3 מ-4 מקו העונשין, 4 ריבאונדים, 2 אסיסטים, חטיפה ו4 עיבודי כדור, ששניים מהם היו עבירות תוקף שהסתיימו בעיבוד כדור, כי היה לו מאוד מאוד קשה גם כן, כמו לכל הוויזארדס, נגד הצפיפות ששיקגו מייצרת בצבע מול היריבה שלה. אז זה היה אחד המשחקים הכי רעים שראינו את הוויזארדס משחקים בתקופה האחרונה, משחק מאוד אגואיסטי, הרבה מאוד זריקות קשות, החיסרון של פורזינגיס ושל מוריס היה מורגש מאוד במשחק הזה, כי שניהם שחקנים שיכולים לרווח את המגרש ולקלוע באחוזים גבוהים מחוץ לקשת, ולראיה אתם יכולים לראות 6 מ-28 כולל של כל הקבוצה מחוץ לקשת במשחק הזה. בנוסף, גם העונשין לא הלך להם יותר מדי, 12 מ-23, הדבר היחידי שעוד השאיר אותם יחסית במשחק זה ריבאונד ההתקפה, היו להם 12 ריבאונדים בהתקפה, גפורד עשה מזה לא מעט נקודות, אבל זה פשוט לא הספיק. הוויזארדס עלו בחמישייה עם דלון רייט, קייל קוזמה, דני אבדיה, דניאל גפורד, ששימו לב ששמו אותו בתור וולדמורט, וברדלי ביל, בחירה מעניינת, ללא פורזינגיס ומוריס. דני לקח את הזריקה הראשונה שלו כבר בהתקפה השנייה, שנשאר לבד לחלוטין מחוץ לקשת, אבל הזריקה שלו הלכה קצר בחלק ההגנתי. זק לוין התקפה לאחר מכן עושה עליו סל מחצי מרחק, ודני לקח את הזריקה השנייה שלו כבר התקפה לאחר מכן, ששוב נשאר חופשי לחלוטין מעל קשת השלוש, וגם כאן הזריקה הזאת הולכת קצר. עוד התקפה עוברת ודני שוב מקבל כדור, הפעם מחליט לתקוף את הצבע ונותן כדור לגפורד, שמקרוב שם את הסל הראשון שלו ושל הוויזארדס במשחק, אסיסט ראשון של דני במשחק הזה. בהמשך הוא כמעט חוטף כדור כאן בחלק ההגנתי, אבל הכדור נשאר של הבולס, שאנחנו ראינו את הוויזארדס הרבה מאוד פעמים הולכים על המון זריקות קשות, שכמו שאמרתי, מה שהשאיר אותם במשחק היה צווי הזדמנות שנייה. בהמשך זק לוין לוקח עליו זריקה מחצי מרחק, וכמעט דקה לאחר מכן הולך, לוקח אותו לכיוון הצבע, ושם עליו 2 נקודות. נתוני ההגנה של דני היו לא טובים במשחק הזה. נגד בול הוויזארדס זה היה מאוד מאוד ברור מה שיקגו מנסה לעשות. שימו לב כמה שחקנים, כל השחקנים שלהם, מצופפים את הצבע ונמצאים באזור הצבע ברגע שברדלי בילו, כל שחקן חודר לכיוון המרכז ומנסים להקשות עליהם כמה שאפשר. שאחד האלמנטים הכי חשובים לשים לב אליהם, שימו לב כאן בחסימות של גפורד שהוא מתגלגל, הגבוה פשוט לא מתייחס אליו, אלא מתייחס קודם כל לשחקן עם הכדור. המטרה זה קודם כל לעכב את השחקן עם הכדור, וכאן לדוגמה זק לוין, כל שחקן אחר שמשחק בכנפיים הוא זה שאחראי לעכב שנייה את גפורד, אבל פשוט לא מתייחסים לגלגול של גפורד, ויותר מתייחסים לקווי המסירה ולהוציא את הכדור מהידיים של השחקן המכדר. בהמשך ברדלי ביל מוצא כאן את דני לזריקה מהפינה, והכדור הזה צולל פנימה. נקודות ראשונות של דני והשלשה היחידה שלו במשחק, שאולי השלשה הכי קשה שהוא לקח במשחק הזה, שיש שני שחקנים לידו, אבל ככה זה שהוא עושה את הדברים מאינסטינקט, זה נראה יותר טוב. בהמשך, הגנה טובה שלו כאן על דרוזן כמעט מובילה שוב לאיבוד כדור, אבל גם המקרה הזה לא. כאן שוב דוגמה להגנה ששיקגו מריצה, שימו לב שוב איך ווסביץ' לא מסתכל בכלל לכיוונו של גפורד שמתגלגל, פטריק בברלי מהצד החלש הוא זה שאמור גם לעכב רגע את גפורד וגם לרוץ לשחקן הפתוח בצד הרחוק. במקרה הזה, דלון רייט מקפיץ אותו, וגם כאן ווסביץ' עוזב את גפורד, ושימו לב לצפיפות שיש בצבע, כי דרוזן מגיע מהצד החלש ועוזב את דני כאן לשלשה פנויה. זה מוביל בסופו של דבר לשלשה קשה שלא מגיעה לשום דבר, אבל במובן מסוים גפורד, עם כמה שהיה השחקן הכי טוב על המגרש אצל הוויזארדס, עשה את זה בזכות העובדה שמבחינת הבולס הוא לא השחקן שינצח אותם. כאן בהמשך דרוזן סוחט עבירה מדני, ששימו לב בריפלי הזה אפשר לראות לחלוטין שדני תופס לו את הגופייה עוד לפני המגע הזה, ויש כאן לחלוטין עבירה. 5 דקות לסיום הרבע הראשון, דני מקבל כאן ברכייה מזק לוין לכיוון הראש ותופס את הראש, זה היה נראה שזה יכול להיות משהו רציני, הוא היה איזה חצי דקה על הרצפה. ברדלי ביל גם הספיק לשים שלשה עד שהוויזארדס עשו עבירה ועצרו בעצם את ההתקפה, אבל בסופו של דבר הוא התאושש והכל בסדר, בחור חזק דני, מצליח לספוג מכות ועדיין להתאושש כאילו כלום, וזה לא בציניות בכלל, באמת בחור חזק. אז חוזרים לגפורד, כמו שאמרתי, עצומת לב לא הייתה עליו, ובגלל שעצומת לב לא הייתה עליו הוא יכל לעשות הרבה נקודות מהזדמנות שנייה ולנצל את העובדה שהגבוהים של הבול שמים מיין בעיקר על השחקנים האחרים בשביל לשלוט בריבאונד ההתקפה בחלק ההתקפי של הוויזארדס ולעשות הרבה נקודות מהזדמנות שנייה. זה לא אומר שהבולס לא השיגו את מה שהם רצו בעניין הזה. בהמשך דני חוזר דקה וחצי לסיום הרבע ומאבד כדור בהתקפה הראשונה שהוא
חוזר למגרש, ולאחר מכן עושה עבירת תוקף כאן על דמר דרוזן, שריקה גבולית במקרה הטוב אפשר לקרוא לזה, הצגה גדולה של דרוזן לדעתי, עבירה שנייה שלו ואיבוד כדור שני, שלאחריהם הוא יורד לספסל וחוזר רק לקראת סוף הרבע השני במצב של יתרון קטן לשיקגו. אבל גם ברבע השני הוא לא הספיק להיות יותר מדי על הפרקט, כי כבר דקה על המגרש הוא עשה את העבירה השלישית שלו, דרוזן כאן שם עליו זריקה מחצי מרחק, התקפה לאחר מכן בחדירה לכיוון הסל, הוא עושה עבירת תוקף על קרוסו ויורד לספסל עם עבירה שלישית. גם כאן נראה שקרוסו מוכר את זה יפה, אבל בסוף זה מה שצריך לעשות, למכור את זה יפה לשופטים בשביל שישרקו. המשחק המשיך להיות צמוד עם ובלי דני, ולקראת סיום המחצית אנחנו רואים סקור נמוך מאוד של 47-45 לזכותה של הבולס, משחק שהוא בקצב של שיקגו לחלוטין. את המחצית השנייה דני פותח בחמישייה וזק לוין עושה עליו זל יפה כאן מחצי מרחק, אבל הוויזרדס המשיכו להתעקש בחלק ההתקפי על זריקות מאוד מאוד קשות, וראשם קוזמה שהיה עם 4-18 מהשדה. כאן דני מוריד את הריבאון הראשון שלו במשחק, קו הרבע בתוך המחצית השנייה, חודר כאן לכיוון הסל וסוחט עבירה מבוסביץ' ששלחת אותו לשתי זריקות עונשין. גם כאן שימו לב איך שיקגו לא נותנת שום דבר קל לוויזרדס, לאורך כל המשחק זה היה ככה. דני שם את הזריקה הראשונה והשנייה, משווה את התוצאה ל-49-49 ועולה ל-5 נקודות. בחלק ההגנתי זק לוין לוקח עליו שלשה שיוצאת החוצה, ועוד התקפה עוברת ודני חוטף כאן כדור ומוצא את דלון רייט במעבר, מה שהופך להיות האסיסט השני שלו במשחק. דוגמה להגנה טובה ונותנת כאן את המסירה הנכונה לרייט. בהמשך, אחרי החטאת שלשה של פטריק בברלי, דני מוריד את הריבאונד השני שלו במשחק. שימו לב שעוד לפני כן הוא דוחף כאן את ווסביץ' בגב, מה שגורם לו להתעצבן ולרדוף אחריו לאורך כל המגרש, ורק אחרי שהוא עושה עבירה על ברדלי ביל, הוא בא לדני ועושה לו אל תעשה את זה, אל תדחוף אותי ככה בגב, אבל הכל בסדר בסופו של דבר. בהמשך אני רוצה להתעכב על מהלך הגנתי של דני, ששוב נותן איזושהי המחשה לכמה האיכות של ההגנה שלו טובה, גם אם הוא לפעמים לא מצליח לעצור את השחקנים. שימו לב כאן, הוא רודף אחרי זק לוין, שחקן מאוד חתולי, מאוד אקספלוסיבי, מאוד אתלטי, ראינו אותו עושה את זה גם במשחק הקודם נגד ברונסון, איך הוא עובר מעל החסימה ומצליח לעשות את הריקאבר, זאת אומרת להגיע מולו חזרה בצורה מאוד מהירה, לשחקן בגודל שלו ובאורך שלו, זה דברים שהם לא מובנים מאליהם בכלל. בסוף המהלך הזה נגמר בנקודות, אבל זאת הסיבה למה הם מדברים עליו בתור ווינג דיפנדר, בתור שומר ארוך שיכול להקשות על הרבה שחקנים מהצד השני. בהמשך הייתי חייב להראות התקפה יפה מאוד של שיקגו שמסתיימת כאן בשלשה של זק לוין, ושימו לב מנגד שוב את ההתקפה של שיקגו, שימו לב כאן לבוסביץ', הוא לא מתייחס בכלל לגפורד, גפורד מבחינתו לא שחקן קיים, ובצד הרחוק את דרוזן ואת זק לוין, שימו לב כמה הם מצופפים, ברגע שביל מתחיל לעשות את התנועה שניהם מצופפים לכיוון המרכז, קודם כל לקחת ממנו את החדירה, אף אחד לא מסתכל בכלל לכיוון של גפורד, כולל ברדלי ביל, והכדור הזה בסופו של דבר הולך לאיבוד. הגנה מאוד פשוטה על פניו, יסודות מאוד ברורים ששיקגו פועלת על פיהם, שברבע הרביעי גרמה לשחקנים בוויזרדס לא לרצות בכלל שגפורד יגיע לחסימות, וזה לא באשמת גפורד בכלל, שלא תחשבו שאני לרגע מאשים אותו. כאן דני מוריד ריבאונד נוסף, שלישי שלו, מוביל את הכדור הצד השני ונותן את הכדור לקוזמה שהולך ראש בקיר, ומאבד כאן כדור אחרי עבירת תוקף ששוב קרוסו סוחט. בהמשך אפשר לראות התקפה יפה של שיקגו, שאני רוצה שתשימו לב לברדלי ביל וכמה הוא לא שמר בהגנה במהלך הפוזיישן הזה, ההבדלים הקטנים של המחויבות בהגנה. כאן שימו לב לדניאל גפורד בזמן שדני חודר כאן לכיוון הסל, שוב ההגנה לא מתייחסת אליו בכלל, והוא הופך לנטל בחלק ההתקפי, וזה באמת לא באשמתו, זה אמור להיות עבודה של מאמן גם לנסות למצוא את הפתרונות לדברים האלו, וגם מחובתם של השחקנים למצוא טוב שהוא מתגלגל לכיוון הסל, כי בסוף אם אתם לא מוסרים לו אז הוא ממשיך להיות חסר תועלת למעט ריבאונד ההתקפה. וכאן הורגש מאוד החיסרון של פורזינגיס. בהמשך דני מקבל כאן כדור לשלשה והכדור הזה הולך החוצה, השלשה הרביעית שלו במשחק, ומוריד את ריבאונד ההגנה הרביעי שלו 3.5 דקות לסיום הרבע השלישי, בזמן שהוויזרדס המשיכו ללכת ראש בקיר. כאן הגנה נהדרת של פטריק בברלי שנועל את קנדריק נאן, מתחיל להדיג אותי קצת הדברים האלה, אני מקווה שזה לא באמת משהו ודפוס שאנחנו נראה בהמשך, כי הזריקות הקשות האלה זה פשוט ראש בקיר, גם שזה נכנס זה זריקות רעות שמוציאות את כולם מהשטף, וזה השתוללות בלתי מוסברת ברגע שהם מתמודדים כנגד הגנה שקצת מתסכלת אותם במקום למצוא פתרונות. אז אחרי שירד 3.5 דקות לסיום הרבע השלישי, דני חוזר ברבע הרביעי, וכאן שימו לב להתקפה המהירה הזאת שממחישה שוב כמה שיקגו הייתה בכל נתיבי המסירה ומחויבת בחלק ההגנתי. לא סתם הם מדורגים במקום הראשון ברייטינג ההגנתי שלהם מתחילת 2023, מהראשון לינואר, מה גם שהוויזרדס פשוט שיחקו לידיים שלהם כל כך הרבה ראש בקיר. בהמשך דני מוצא כאן את קוזמה 10 דקות לסיום המשחק לשלשה, אבל הכדור הזה הולך החוצה. קוזמה היה ביום כליה רע והיה ביום שבו הוא הכריח, אנחנו שוב יודעים כמה קוזמה מוכשר בחלק ההתקפי, אבל הקבלת החלטות שלו לפעמים אלוהים ישמור. ומנגד שיקגו לא שיחקה איזה התקפה מבריקה גם כן, שלא תחשבו ששיקגו פתאום הייתה איזה קבוצת על בחלק ההתקפי, אבל הצליחה איכשהו לייצר את הנקודות שלה. כאן דני מאבד כדור רביעי שלו במשחק, ושוב ידיים אקטיביות בהגנה של שיקגו, וכאן בזמן שבני השור מנסה לקלוע מחצי מגרש, אני רוצה להזמין אתכם לפרגן בלייק, להירשם לערוץ אם אתם אוהבים את התוכן. ספוילר, הוא לא הצליח בסוף. בחלק ההגנתי אמרנו שדני היה בערב פחות טוב בהגנה, הוא היה עם 8-11 בזריקות שנלקחו עליו, כאן קובי ווייט עם השלשה שנקלעת עליו, ובהמשך אחרי עוד התקפה מסורבלת של הוויזרדס, דני משתתח על הרצפה בשביל להציל כאן כדור שהופך להיות טיימאוט של הוויזרדס בשביל להציל בעצם את הפוז
הפוזיישן הזה. כמה שניות לאחר מכן, דני מוצא את קוזמה לעוד שלושה, וגם הכדור הזה הולך חזק והחוצה. עוד התקפה עוברת, וזק לוין לוקח כאן זריקת חצי מרחק על דני שהולכת החוצה, ושימו לב שדני מנסה לעקוץ כאן בהתקפת מעבר, אבל לא מוסרים לו במקרה הזה, אבל התקפה נוספת לאחר מכן, הוא כן מצליח אחרי עוד החטאה של הבולס, ביל מוצא אותו במעבר, ודני מסיים עם דן קפה ומגיע לשבע נקודות. שימו לב כאן למי שאמרו בשידור של הוויזרד שהם מקפילים של דני. מעניין אם הם צופים במעקביה. עוד דקה עוברת, ודני מקבל כאן הזדמנות להוביל כדור, דה רוזן נותן לו את המרווח, ביל מגיע כאן לחסימה, ודני הולך כאן חזק לכיוון הסל, וסוחט עבירה מקרוסו ששוב מנסה לשחות כאן תוקף, זה מה שהוא עושה אולי הכי טוב בליגה, קרוסו, יחד עם קייל לאורי. דני שם את הראשונה, ומחטיא את השנייה, מגיע לשמונה נקודות, וחצי דקה לאחר מכן חוסר ריכוז שלו בהגנה, וכאן הוא מאבד ריבאונד שכבר היה בידיים שלו, וכמה שעות לאחר מכן שוב בברלי דוחף אותו קצת מאחורה, ולוקח עליו עוד ריבאונד התקפה שבסופה של ההתקפה הופך לשתי נקודות של ווסביץ'. דה רוזן וזק לוין הכריעו את המשחק בזמן שהוויזרדס המשיכו לקחת זריקות קשות, והוויזרדס מפסידים את המשחק הזה 102-82. המשחק הבא הוא נגד אטלנטה בלילה בין שלישי לרביעי, ונקווה שהרגלים הרעים האלו שראינו במשחק הזה ייעלמו לקראת המשחק הבא. חברים, אהבתם את התוכן, אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ. על המסך יש עוד כל מיני תכנים שיש מצב גדול שאתם אוהבים, אז שימו לב אליהם ותיכנסו, תלחצו אם בא לכם. כיף פה בערוץ אם אתם אוהבים ספורט, אז תצטרפו אלינו. תודה רבה שצפיתם חבר'ה, יאללה ביי.